המצלמה כדי לתעד דברים מעניינים שאתם צריכים למצוא את העניין. יפה, אתם גרים פה ברוב? חבר'ה, מצליחים לתפוס ציפורים, צמחים מעניינים. כן. הוא נראה טוב. העיר נתניה התפרחה באתרי טבע ייחודיים, כולל מגוון מינים ייחודי ונדיר בארץ ולפעמים גם בעולם. נתניה חרתה על דגלה להטמיע את ערכי הקיימות מהגיל הרך ועד הגיל השלישי. הקוצים האלה, כל אחד כזה זה זרע. למה הם קוצים? זה נכנס לדבר. בעצם זאת הדרך של הצמח להפיץ את הזרעים שלו. מצאנו לנכון לקרב את התלמידים לטבע העירוני. ולכן, ביוזמה משותפת של מינהל החינוך, אגף היסודי, מוזיאון נתניה, ובליווי של הרשת הירוקה, גייסנו 12 בתי ספר יסודיים, שהמטרה שלנו היא להוציא את התלמידים לטבע העירוני, שהם יכירו את הסביבה הקרובה שלהם, יכירו, ילמדו, יצלמו, יתעדו, ויבינו איזה אוצר יש לנו כאן בעיר, ולמה חשוב לשמור עליו. הילדים לומדו בצורה חווייתית ומעניינת. בנוסף גם עברנו קורס צילום מזורז, שאפשר לראות כמה מהתוצרים שלנו כאן, תלויים ברחבי בית הספר. בנוסף גם נסענו לסיבוב בים, באחד מחופי נתניה, שם למדנו על הסביבה הימית, בעצם על הטבע באזור שם. עשינו כיף, צילמנו, וכמובן ניקינו את ואני מאוד מקווה שהתלמידים שלנו, שהם הדור של העתיד, יגלו אקטיביזם במטרה לשמר את הטבע העירוני.